טוב, אז אנחנו פה באתר שלכם, suitehm.coil, ועכשיו אני אראה לכם איך נכנסים לתוך מערכת ניהול התוכן, כדי שתוכלו לשנות דברים ולעשות מה שאתם רוצים. אז בשביל לעשות את זה אנחנו נלך לשורה פה של הדפדפן, ונלחץ /wp-admin. ו-Enter. עכשיו אנחנו מגיעים בעצם לעמוד של הכניסה, וכאן אנחנו נשים את שם המשתמש, שזה שם המשתמש שלחתי לכם, שזה נדב אורטל, והסיסמה שיש לכם אותה, אז בואו אני אכתוב אותה. ותלחצו לזכור אותי כדי שתמיד כשתיכנסו לאתר תוכלו ישר להיכנס למערכת ניהול אוטומטית. אז אנחנו נלחץ עכשיו להיכנס ונגיע למערכת הניהול. אוקיי, זו מערכת הניהול, זה הסרטון להפעם, ואני אכין לכם עוד סרטונים על איך מתקדמים מכאן. נשיקות, ביי.